בואו נמשיך לסדרה הבאה, אנחנו סדרה ממפיס חמישית. ממפיס מינסוטה, אולי היא הסדרה הכי צמודה. כן. סדרה, מפתיע? לדעתי, מפתיע? לא כל כך, אני לא ידעתי למה לצפות מהסדרה הזאת. לדעתי, ממפיס תיקח בשישה או שבעה משחקים, אבל כאילו גם זה מה שחשבתי מלכתחילה, אני חושב שנתתי ממפיס בחמש או ממפיס בשש, אבל זו סדרה מצוינת, קצב גבוה, לא קצב פלייאוף כמו שאנשים מכירים. מאוד כיף לראות את הסדרה הזאת. מאוד מאוד כיף, זה לא עוד פלייאוף טיפוסי של משחק הבידודים של יוסטון עם פול והרדן. משחקים עם אקשן, שתי קבוצות של האחרונה שבפלייאוף ומגיעות מסיטואציות יחסית טובות, כיף לראות. במיוחד את מינסוטה שהרבה יותר מרשימים ממה שהם בפועל. לדעתי. זה נכון. אני חושב שהאוהד מנסות המספר אחד שלנו בצוות של הופס, הלא הוא ביטון. יאיר זעפרני. יאיר זעפרני. לא, אתה אמרת הוא לא ציפה לזה. אני אומר יאיר זעפרני, אתה לא מדבר על דור ביטון. סליחה, סליחה, פוסט-אפ. אני לא יודע מה זה הופס. פוסט-אפ. לא מכיר את הופס, לא כותב לו. כתבתי להופס כמה פעמים, האמת. אבל לפוסט-אפ, כן, אין ספק שזה... שהוא לא ציפה לזה, הוא לא ציפה שהם יעברו את הפליין בכלל. זה מדהים, אני חושב. אני לא ראיתי את המשחקים האלה, אז אני לא יכול לתת משקל, להכניס פה דעה של הדעה שלי, אז אני מעדיף שלא להכניס. אני ראיתי את המשחק של... הראשון, אם אני לא טועה, בין ממפיס למינסוטה. היה משחק בקצב של... גבוה כן. וכיפי, מאוד נהניתי. נחמד. מאוד מאוד נהניתי. מאוד נהניתי. איך אתה חושב שהסדרה עכשיו עוברת למנסות? איך אתה חושב שהיא תלך? אני חושב שיהיה... שממפיס תיקח לפחות משחק אחד, אם לא את שניהם, והסדרה תסתיים ב-4-2. אני חושב שאנשים גם שוכחים שאנחנו נמצאים בעידן שבו יש יותר ניצחונות במשחקי חוץ. כן, גם הביתיות פחות משנה, וגם תבין משהו, אני אתן לך דוגמה על האחידות שיש בממפיס. סטיבן אדמס במשחק האחרון שיחק 3 דקות. פתח שיחק 3 דקות. עכשיו, כל שחקן אחר היה מתלונן, מה וזה, לא נתן לי פה, שם כאן. סטיבן אדמס, שטיילור ג'נקינס הוריד אותו, הוא בא אליו, כאילו, הוא דיבר איתו, אמר לו, אני חייב להוריד אותך, כי אני צריך משהו אחר, ואז הוא אמר לו, תעשה מה שצריך בשביל לנצח קואוץ'. זה גישה מנצחת. בירה שנייה. נותן הכל. זה גישה מנצחת. אני זה, לא מזגתי פה, אבל יש לי מלא מה למזוג במשרד. למזוג, מה אתה זה? כן, אבל זה לא לידי. טוב, עוד מעט, כשנגיע למילווקי שיקגו, אני אדבר קצת, ואתה תלך, תביא לעצמך איזה משהו לשתות. לחיים, אח שלי. לחיים, אחי. לחיים, אח שלי. הבירה אהובה עליי, הבאתי את הבירה אהובה עליי. אגב, זה ערק נוח 12. זה הערק החדש של ציון ברוך. ציון ברוך יש ערק. זה הפרסומת הכי מגוחכת שתראה בחיים שלך. טוב, אז מהמערב עוברים למזרח.